דיון מחורבן בעבודה. זה דיון חסר כל תוכן. זה לא מטרה. שמה אנחנו עושים את זה בכלל? את הרוטינה המחורבן כזאת. כל יום אותו הדבר. הרוטינה, לא יכול לעמוד בזה. לא יכול לעמוד בזה. אתם לא מגיעים למצב שפשוט אתם אומרים, די, נמאס לכם. כאילו כמה אפשר לסבול את זה. אתה הולך לעבודה, אותו סולם זהב לך את השכל. שאתה יודע שיש לך יותר שכל ממנה, שאתה צריך לנהל את המקום. אבל לא, אתה בסך הכל יש לך איזה תפקיד קטן מחורבן. אתה יודע שאתה לך לפעמים מסוימת, עמק. יכול, זה כבר לא יכול. אולי זה סתם דמיון. אולי זה איזה חלום דפוק שאני לא מצליח להתעורר ממנו. אתה אומר לעצמך, זה חייב להיות אשליה. זה לא יכול להיות הדבר האמיתי. זה לא יכול להיות, לא. זה חייב להיות יותר טוב מזה. לא, אני מגלה שהכל זה חר אחד גדול. סתם חר מזוין. סתם דרק. ואין מפלט מפני זה. אין. אתה לוקח עוד סיגריה, ועוד סיגריה. קשה להקל את המציאות הזאת. פשוט אתה מצליח לתפוס את זה. ואתה רוצה הצלחה, אתה רוצה חיים טובים, כמו שרשום בספר. אתה רוצה את האישה היפה הזאת. להביא את הילדים. מלאכים קטנים. ואז מה? אתה מגיע לזה. יש לך את האישה שאתה רצית. ואתה רואה מפחד לאבד את זה. יש לך את המלאכים הקטנים, את הילדים הקטנים שלך. אתה אומר, אופה, הצלחתי לעשות משהו. ואז מה אתה מגלה? היא בוגדת בך. ומה זה החרא הזה לעזאזל? אתה בטוח שהצלחת למצוא את זה. את האושר. אבל לא. זה גם משלח. כל החיים האלה. מצליח לתפוס את זה. אתה פשוט לא מצליח להבין את זה. ואתה חושב, אולי יש פתרון יותר קל. אולי יש פתרון יותר קל. אבל לא. אני לא רוצה לעשות את זה. אני לא רוצה לעשות את זה. אני מסתכל. וכל החיים מאחוריך. הם מאחוריך. אתה אומר, אבל לא, אני רוצה עוד. מהרפח, אני רוצה עוד. ואז אתה מבין שהכל אין לו מטרה, והכל סתם שיחה. כולכם בעצם כמוני, וזה לא משנה. אם אתה ערבי, יהודי, נוצרי, מה זה משנה? כולם אותו דבר.
שמגיעים לזה, כולנו חסרי תוחלת. פשוט שום דבר. החיים שלנו הם חרא אחד גדול. פשוט חרא אחד גדול. פשוט חרא אחד גדול. אין לך גם שמה לחיות.